אותי, טרוף אותי. מי זה טרוף אותי? מי לא מכיר את טרוף אותי? עיניים לא כתומות, ולשון שחורה משחור, וקוצים בולטים לו מאחור. ואיפה תיפגשו? כאן, לא רחוק, והאוכל האהוב עליו הוא נחש חמוץ מתוק. נחש חמוץ מתוק, נחש חמוץ מתוק. אני מוכרח ללכת עכבר, להתראות. נחש חמוץ מתוק. נחש טיפש ומטופש. מי לא יודע? טרוף אותי. אין חיה כזאת. אבל מי זה היצור הזה? עם ניבים הכי חדים וציפורניים, צמד מלטעות, ומלא שיניים. חודים לו על הכפות, וגבשושית של רעל מעל לקצה אפו, עיניים לא כתומות, לשון שחורה משחור, וקוצים בולטים.